בשעה זו מכונס דירקטון חברת החשמל לישיבה שאין לי אלא לכנות אותה כישיבה היסטורית. לאחר שעות ארוכות, ימים ושעות ארוכים של דיונים, של התייעצויות, של שמיעה של חוות דעת, אנחנו מתכנסים על מנת לאשר רפורמה היסטורית במשק האנרגיה ובחברת החשמל. במסגרת התכנסות הדירקטוריון הופיע כאן שני המנכ"לים של המשרדים שהובילו את התהליך, בראש ובראשונה שי בבד, מנכ"ל משרד האוצר, ולצידו אודי אדירי, מנכ"ל משרד האנרגיה. תרומתם לתהליך מכרעת, הם גילו מנהיגות והצליחו להביא את כל משרדי הממשלה ואת כל הרגולטורים השונים, ויש ברוך השם הרבה שיש להם סמכויות בנושא חשמל במדינת ישראל, לכדי הסכמה על מתווה רפורמה. אני רוצה להגיד דבר אחד מהלב, זאת היסטוריה בחברת החשמל, אבל בראש ובראשונה למעשה הרפורמה הזו תאפשר למשק האנרגיה לחזור ממצב של חוסר יציבות למצב של משק חזק, יציב, שהוא התורם החשוב ביותר הן לצמיחה במדינת ישראל והן להורדת יוקר המחיה במדינת ישראל. כשהתחלנו את התהליך הזה, כל מי שפגש אותו, דיברתי איתו, אז אמר לי, אין שום סיכוי שזה יקרה, אתה מבלבל זמן לריק, לא תהיה רפורמה בחשמל, סתם מאות שעות וימים שזרקת, הם יזרקו לפח. ועברנו בשנה וחצי הפעלות האלה, שנתיים עוד מעט כבר, טלטלות מפה עוד הודעה חדשה, ממודל אחד למודל אחר, מבגץ באמצע, מייצורים של עובדים, מפירוק, מעצירה של ראש הממשלה, ואלף אחד דברים שעברו ברמת התהליך. אבל אני כן שמח מאוד שהצלחנו להתכנס לקראת סוף התהליך הזה לרפורמה שיש לה ממש פה אחד בממשלה ובאחדות מלאה, חושבים שהיא רפורמה נכונה וטובה, וזה מה שצריך לעשות במשק החשמל. אני חושב שההבדל הגדול אולי מרפורמות קודמות שלא צמחו בסוף, אני מקווה מאוד שזאת תצלח. זה הכי רחוק שהגענו, ואנחנו באמת בקו הסיום. אני חושב שזה באמת העבודה, א', המאוד אינטנסיבית, מאוד מקצועית, מאוד מעמיקה, אבל יותר מזה בשיתוף פעולה מלא של כל גורמי הממשלה רלוונטיים, כי אני חושב שאחת הבעיות בעבר הייתה שתמיד היה מי שהוביל, תמיד היה מי שהסתכל מהצד וחשב אחרת, ופה כל המחשבות האחרות שבאו מכתחילה, וזה לא דבר מובן מאליו בעבודה ממשלתית, אבל מעבר לזה הוא בעיניי מה שמבטיח גם בסוף הגעה לקו הסיום, בטח במציאות המאוד מורכבת שאנחנו חיים,